באוטובוס, ילד בן 8, כזה עם חדודים כאלה, חמוד כזה, מתוק, מרמלת, שוקולד, מעמול כזה יפה, עולה לאוטובוס, הנהג נדלק עליו. הוא אומר לו, מה שאתה לך חמוד? הוא אומר לו, בסדר, איפה אתה נוסע? לשחק חוג טניס. הוא אומר לו, תקשיב, בגלל הנהג, הוא אומר לו, בגלל שאתה כזה חמוד, ממתק, שוקולד, מרמלד, מעמול, ככה, אתה טעים כזה, מה שאתה מבקש אני נותן לך עכשיו. הילד מתלהב, הוא אומר לו, מה, באמת? הוא אומר לו, כן, מה שאתה מבקש עכשיו אני נותן לך. הוא אומר לו, בחיית הנהג, תקשיב, אני חייב, בחיים לא ראיתי תאונה עם אוטובוס, תעשה תאונה. הוא אומר לו, מה זה תאונה? תגיד לי, אתה נורמל? הוא אומר לו, בבקשה, הנהג, תעשה תאונה עם אוטובוס, בחיים לא ראיתי תאונה עם אוטובוס, תעשה, אני ראיתי רק פרייבט וזה, אולי מסחרית, אבל לא ראיתי אוטובוס קורדיון כזה, ככה נכנס, עושה תאונה, מתגלגל שלוש... הוא אומר לו, תראה לו, שב, תירגע. הוא אומר לו, בבקשה, התחיל לבכות הילד, הוא אומר לו, רד, פה עכשיו אתה יורד, תלק מפה, לך מפה, קיש, הלך. זה משל, מה הנמשל? הנמשל זה בדיוק כמו שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא משהו, אנחנו חושבים שזה הכי טוב בשבילנו, תן לנו איזה תאונה רצינית. תן לנו איזה בית עם פנטהאוס, ככה קומה 36. הקדוש ברוך הוא אומר, אבל עתיד הבן שלך, אין שם סורגים, עתיד הבן שלך חס ושלום לרדוף אחרי איזה ציפור וזה, לנסות לתפוס אותו וליפול משם ולמות. אני לא יכול לתת לך את הבית הזה. הוא לא יודע את זה היהודי, אז מה אומר? ריבונו שלנו, בבקשה, עד שסגרנו את העסקה, תן לי, נו, משכנתה, מה נשאר לי? 3,000, אני סוגר את הפינה, הוא לא קדוש ברוך הוא, אבל איך אני אתן לך? שלמה המלך עומד עלינו לדורי דורות, אם זה לא טוב לא לתת לך.